שלום שלום, כאן אפי פרנטר ממשחק הפוקר. עכשיו אני אלמד אתכם איך להכין בעצמכם צ'יטים לטקסס הולדם פוקר. דבר ראשון, אתם מורידים את התוכנה צ'יט אנגין. אני כבר הורדתי אותה ובמזל. אוקיי, אני אתן לכם כבר קישור, אל תדאגו. ביוטיוב יש הרבה דרכים. בוא נציע אותו מהתיקייה, נכנסים אליו, בוחרים את הדפדפן שאתם נמצאים בו, אינטרנט אקספלורר, גוגל כרום, פיירפוקס. אני ממליץ על פיירפוקס, כרגע אני משתמש בכרום. אתם נכנסים לאחרון, אתם שואלים כאן לדאבל, שלא תתבלבלו, כן? טוב, דבר ראשון, אתם בודקים כמה יש לכם. לי יש 7,655. רושמים, אחר כך נכנסים לפרסט סקן. כרגע זה טוען. יש לנו כאן כמה, נכון? לא משנה כמה יש לכם, אתם נכנסים לכולם. הנה עוד אחד. אתם נכנסים לכולם. אחר כך לכולם, כמה אתם רוצים נגיד? אני אעשה לי 100 מיליון. לא כדאי לכם על בי, כי יכולים לסגור לכם את הפייסבוק, סקלו 100. אתם שמים בכולם 100. עולים למעלה. רק שתדעו, לא ישר עכשיו נכנסים, כאילו מתחילים את כל התהליך, שימו לב. עכשיו מסמנים את כולם ב-V. אתם משנים את זה, את השווה, אתם לוחצים פעמיים, שעד שזה יהיה פלוס. פלוס על כולם. עכשיו מה שאתם עושים זה, אתם נכנסים לשולחן, אתם חוזרים ללובי, והופה, יש לכם 100 מיליון. ראיתם את הקסם? תודה רבה, להתראות.